כולנו נישא תפילה לבורא עולם שתמשיך לאורך ימים, ונברך עכשיו אחרי שזכינו לראות אותו פה ברכת שהחיינו, והברכה תחול גם על כל שמחת ירושלים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשהנשמה מהירה גם שמיים אותי ערפל מפיקים אור נעים. איזה אור נעים בתוך הערפל הזה. מדוע השמיים אותי ערפל מפיקים אור נעים? קודם כל מפני שיש בהם יופי מיוחד, ושנית, מפני שמתוך הערפל עוד יצמחו ויגדלו אבים וגשמים. אבל עמוק מכך, שמיים עוטי ערפל זה לא רק שמיים, זו הוויית חיים שלמה שבשעות מסוימות יכולה לעטוף ערפל. ואיך יודע לאן ערפל זה מוביל? ואם הוא לא נועד פה לבלבל ולעקוד את החושים? הנה החושך חצי ארץ וערפל לאומי. הרב זצ"ל ידע שיש גם ערפילי טוהר. הרב ידע את הפסוק האומר, השם אמר לשכון בערפל. וגם ערפילים ברמה אישית, ברמה הלאומית, ברמה של ההוויה החיה, אולי דווקא הערפילים הפילי תואר. איזה ביטוי מובנה, הפילי תואר. אנחנו ברכס הזה שבהאור, ואני זוכר איך באותם ימים אחרי נפילתו של גיורא אלופי בדרך לאוגוסטה ויקטוריה במלחמת ששת הימים, ואיך שנים לאחר מכן אני מגיע למקום הזה ואומר, מי יקים זכר ועד לגיורא שהיה מפקד הפלוגה שלי וכל כך אהבתי וכל כך הרצתי את היושר שלו, את היופי הנפשי שלו, את האהבה ששררה בינו לבין פקודיו.
והנה זכיתי, נזכרתי את זה כבר פעם, וחברי הטוב, מתי דן, כמובן, מתי דן הציע לנו לרכוש במחיר גדול איזשהו מבנה כאן, וזהו המבנה, וכיום בית אורות ניצב עליו. בית אורות, בדרך אל רואי האורות, בדרך למשנתו החיה של הראיה, משנה חיה, כפי שצוין, ולא רק אותיות שחוקרים לומדים אותם באוניברסיטה. פעם כאן באים לחיות את האור של גאולת ישראל, שלא תתמצא רק בכך. לא תתמצא רק בכך שתהיה תורה שהאוניברסיטה עושה עליה מחקר, זוכה עליה גם בעיטורים ובפרסים. לשעבר אומרת הברייתא שלא ידענו את מקורה. לשעבר תורה נתתי לך, ועתיד לבוא חיים אני נותן לכם. והחיים האלה הם לא תורה אחרת, אלא אותה תורה עצמה, אבל כשהיא חיה, חיה באורותיו של הרב. ובדרך לאורותיו של הרב עובר המסלול דרך המקום הזה, בית אורות. על כן אני חוזר ואומר, הדרך הזאת שאורה אור טהור צלול, אור התכלת ראשיתו בשמיים עוטי ערפל, והשמיים האלה עוטי הערפל מסמכים אותנו, כי אנחנו יודעים השם אמר ישכון בארץ.